précautions. On a beau mettre des croisillons à nos fenêtres, passer au bleu nos devantures et jusqu'aux pneus de nos voitures, désentoiler tous nos musées, chambouler les Champs-Élysées, emmailloter de terre battue toutes les beautés de nos statues, voler le soir les réverbères, plonger dans le noir la ville lumière. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville. אז אנחנו פה ברחבה של מאחורי הווליד, שפה מאחורינו יש לנו את הסן, וכפי שאתם יכולים לראות כאן, את הגשר אלכסנדר השלישי, אלכסנדר טרואה, שזה אולי אחד הקשרים הכי יפים, הכי יוקרתיים כזה של פריז לפחות. אז זהו חברים. אני אמנם מצלמת לכם כאן את הסן וספינות על הסן, אמנם זה לא בדיוק ספינה, אלא קיוסק השט על הסן, וזאת מסעדה, מסעדה, בר, בית קפה, מאוד מאוד נחמד, על שמה של רוזה בונר. רוזה בונר זה כבר היום רשת, זה כבר היום כמה מסעדות וכמה מקומות מקסימים, מגניבים, יוצאים דופן, שאפשר למצוא בפריז, בביט שומו, בפארק של הביט שומו, בצפון העיר. עכשיו החדש שנפתח בוונסן, שאנחנו גם רואים כאן בסרטון הזה, והמקורי, אולי אחד מהראשונים שהקימו פה על הסן, וזה על שמה של אישה מאוד מיוחדת, אומנית, שגדלה בכפר במאה ה-19, עדות ככה של ילדה כפרית, שהחליטה לעלות לעיר הגדולה, פריז, ולהתקיים כאן בתור אומנית. זה היה במאה ה-19, בשנות ה-1840. מה שאבל קרה בפריז זה שהיא הייתה נורא נורא מסכנה, לא היה לה כסף, לא היה לה תמיכה של כלום, והיא הייתה בסך הכל אומנית ענייה, כמו שהיו הרבה בזמנו. היא נהייתה דמות בנוף האומנותי-תרבותי של צרפת, פריז. ודרך אגב, אפשר גם ללכת לבקר את הבית שהיא חיה בו וגמרה את חייה, בתומרי, בדפרטמו, באזור ה-77, סן אמרן, שזה מוזה 45 דקות מפריז, או עם אוטו או עם רכבת. אני שמה לכם כאן את כל הפרטים על זה, כי זה מקום קסום, מקסים, שאפשר בכיף לעשות יום יציאה מפריז, בתחלופה לארמון ורסאי או דיסנילנד. אז זה רעיון, חבר'ה, לרדת בפריז. אפשר לבלות ולשתות משהו על קצה המזלג ככה, ובלי רעש, בלי מכוניות. בואו נראה מה יש לנו כאן על התפריט. בסך הכל, מחירים נורא סבירים. וטיפוסי צרפתי. או, אפשר למצוא פה חומוס, כן, זה בסדר. אבל טיפוסי צרפתי, ונהוג לבוא לשתות כוס ריקר, כוס יין, קפה למי שרוצה בכל זאת ומתעקש. להגיע אליו, למרות שהוא מאוד קרוב לפריז ונמצא בסוף הקו מספר 1 שאתם מכירים בשאטו דו ונסן.
לא רציתי שתפספסו את זה. וזה, אלה אחת הכתובות הסודיות שלי. תראו איזה מקום חמוד מצאתי לכם. חשבתם שלא היו לנו כאן זולות בפריז? אז כן, חבר'ה, יש לנו כאן זולות חינניות ונחמדות מאוד. מה דעתכם ככה לשכב, לנוח על הקורסאות נוח האלה מול האגם החמוד הזה של יער ונסן?